לפני שנראה לכם טבלה שפעם אחת בתורה מופיע איראן המליקי, כן, כמובן המליקי, מי שרוצה למחוק את ישראל מעל אדמה זה המלק, המלק, עם שרוצה ללוק את דמו של ישראל כחלב. כן, זה מה שהופיע ממש ימים אלה, אפילו היום, כן, באנגלית, איראן is test fire, another two ballistic missiles, it says, are capable of hitting Israel. ועל זה היה כתוב אפילו בעברית שימחוק את ישראל מעל אדמה, ממש לא יומן, לקראת חודש שדר, פורים, להזכיר לנו שעדיין יש המלאק, כן, יורשי המן, המני, כמובן, לצערנו, כדאי לדעת למה המלאק בא להתקיף את ישראל. כתוב, הגמרא אומרת, חילול שבת, פרסות, עריות, אשר קחה בדרך, תומה, קרן, צריך לדעת. ויכול להיות לא יומן, ממש להזכיר לנו שעדיין אנחנו נמצאים בתקופה של המליקים שעומדים עליהם לחלוצנו. אם כן, מה רואים בטבלה? כן, הטבלה פעם אחת בתורה מופיעה, איראן המליקי, לא יומן, פעם אחת בתורה. יחד עם זה כמובן שאויב, זה ברור. ומעניין גם מרמז שיצר אטום, שיכול להיות כנראה הם עושים משהו עם האטום, בהשראת האיסלאם שמופיע פה, גם השנה הזאת, תשע"ו, מופיע פה עוד אחרות, כשהעלייה זה מהפלישתים, ידוע שהפלסטינים, וזה קשורים לזה, מעניין, אבל הלימוד החשוב מופיע פה גם, שמה שצריך לעשות זה כמובן תשובה. ומה שיש לנו פה גם מאוד מעניין, יש לנו פה את חודש אדר, שזה לצערנו ממש זה החודש של פורים, שממש התחלנו עכשיו, וכנראה להזכיר לנו עדיין שיש לנו צוררים, כן, הצורר מופיע פה, ממש לא הצורר, בהשפעת האיסלאם, ונחש, זה השם של המלאק, צורר ישראל, כן, הצורר, צורר היהודים, צורר ישראל, כמו שאז ככה אתה מזכיר פה, יש פה בני יוסף, ידוע שכתוב שיוסף זה המשיח בני יוסף שהוא אפרים, הוא שיציל אותנו, כמובן, כשנעשה תשובה, מאותם אויבים, אויב ישראל, ואז נזכה כמובן למשיח. מעניין שבדיוק משיח מופיע פה דילוג קטן, והשנה מסוגלת, אבל כפי שתמיד אמרנו, וכשרואים כל ההיסטוריה, שזמנים שמסוגלים לגאולה, כשחס ושלום אין את התנאים לקח, לא עושים תשובה, יש פגיעה בתורה, כמו שהיה בשואה שהייתה שנה שמסוגלת לגאולה, כפי שבא בעל שם טוב, אבל מבין, אבל זה נהפך לשואה בגלל רפורמים, בגלל הפגיעה בתורה, בקדושה, בצניעות ובטהרה, כידוע, כפי שאמרו הגדולים אז. אם כן, ממש אותו דבר, דווקא בתקופה של...